שלום חברים, אנחנו, הנה בא חבר נוסף, אנחנו נפגשים לסדנת אוגוסט, ביום האחרון של אוגוסט, נפגשים עם ראש ארגון הביטחוניסטים, אמיר לבבי. אביבי, אני אומר לבבי, תמיד אני אביבי ולבבי. אמיר אביבי, תת אלוף, והוא יציג לנו, אני לא יודע מה, אבל אני חושב שמה שהוא יציג זה איך צריך לארגן את מערכת הביטחון ואת תרבות הביטחון של ישראל כדי שנשרוד לזמן ארוך. פירשתי נכון? בערך. אלכס, לחדד. הוא צריך להחזיק את זה? לא, בבקשה. אמיר. תודה. אז קודם כל תודה על ההזמנה, מאוד מאוד שמח להיות פה. על מה אני אדבר היום? תראו, אנחנו אומה שגורשה פעמיים מהארץ. חזרנו אחרי 2000 שנות גלות. ואחד הדברים שאותי מדהימים, זה העובדה שלמרות שגורשנו פעמיים, והיינו בגלות בבל, ואחרי זה הרומאים הגלו אותנו, ועם כל מה שעברנו, פרוגרומים, רדיפות, זרקו אותנו ממקום למקום, שואה, שליש מהעם שלנו הושמד. השאלה הכי בסיסית שאמורה להישאל כל בוקר במדינה הזאת לא נשאלת. מה יבטיח את הקיום ואת הביטחון שלנו לדורות? מה התנאים הנדרשים? מה צריך כדי שנהיה קיימים? כדי שלא נעוף מפה עוד פעם. אני חושב שאנחנו חיים היום בתקופה שהיא תקופה מאוד מאוד פרדוקסלית, כי מצד אחד, כשמסתכלים עניינית על המצב שלנו, לא רק כמדינה, כעם, אני לא חושב שבהיסטוריה האנושית היה ליהודים אי פעם תקופה עם פריחה כמו שיש לנו היום. זאת אומרת, מדינה חזקה, עם אחד הצבאות הכי חזקים בעולם, כלכלה מהמובילות בעולם, טכנולוגיה, כולם קונים מאיתנו טכנולוגיה, תרבות, ערים, אני מסתובב הרבה גם בקהילות בארצות הברית, רואים שם עושר, ובאמת יש המון עוצמות לעם היהודי, לא חושב שאי פעם היה במדינת, בארץ שלנו כל כך הרבה יהודים, בהיסטוריה שלנו כעם. ובאמת, לצד התמונה המדהימה הזאת, בכל מקום שאני הולך, כל מקום שאני מגיע, אני פוגש חרדות, דיכאון, חשש מהעתיד, חוסר ודאות. תראו רק מה קורה לנו פה בחודשים האחרונים. אני חושב שאין בן אדם שלא מסתובב פה בחרדות. וזה פרדוקס. איך יכול להיות, עם כל הנתונים האובייקטיביים המדהימים שלנו, אנחנו תכלס מרגישים רע. ואני נסה דרך גם הסיפור שלי ודרך הסיפור של הביטחוניסטים, שבסוף גם אחרי 3.5 שנים יצקתי אותו לתוך ספר שמביא איזושהי תפיסה כוללת, נסה לספר את הסיפור הזה. הספר נקרא לא נשוב אחור, אני חושב שהמסר ברור, לגולה אנחנו לא יכולים לשוב, לא יהיה לנו עוד הזדמנות. והכותרת משנה כיצד נבטיח את ביטחון ישראל לדורות, זו שאלה שהגיע הזמן שנכריע אותה. אנחנו כל הזמן שחקים מסביב ולא באמת דנים ברצינות, בכלל. זה מדהים שעל הדברים הכי רציניים לא דנים ברצינות, בכלל. המון סיסמאות, המון פוליטיקה וימין ושמאל. בסוף, אנחנו חייבים להסכים כולנו שאם אנחנו טועים, כולנו נהיה בים. אין לנו הזדמנות שנייה, אנחנו לא יכולים לטעות. אז הייתי מצפה במינימום, לא משנה כל אחד עם הדעות שלו, שכשניגשים לשאלות האלה, של מה יבטיח את הביטחון ואת הקיום של מדינת ישראל והעם היהודי לדורות, שכל אחד במינימום ייגש בחרדת קודש עם הבנה שעם חס ושלום הוא טעה, הוא, הילדים שלו, הנכדים שלו, הנינים שלו, לא יהיו פה. או שהם ימצאו את עצמם באתגרים
מהסוג שאנחנו לא רוצים שהם יעמדו בן. כי לא ייצרנו את התנאים לקיום שלנו. אז זה כפתח, ותרשו לי רגע לחזור אחורה, ולשזור קצת את הסיפור הזה, גם בסיפור החיים האישי שלי, ומאיפה אני בא, ולמה אני בכלל ניגש לדברים האלה כמו שאני ניגש. קודם כל, אני בא ממשפחה ירושלמית, דור 15 בירושלים. משפחה שלי הגיעה ב-1620 לירושלים. משפחה סמכתטית שגורשה מספרד, עברה מספרד לסלוניקי לכמה דורות, ומסלוניקי הגיעו לעיר העתיקה. וכשירושלים התחילה לגדול, תקופה של מונטיפיורי, ימין משה, נחלאות, אז המשפחה שלי בהתאם התפזרה ולאט לאט בכל רחבי ירושלים. אני נולדתי בירושלים, ועם כל המורשת הזאת, עד גיל 18 הייתי בסך הכל 3 שנים בארץ. נולדתי בתקופה שההורים שלי היו בשליחות, אבא שלי היה קצין בצנחנים ולחם במלחמת ששת הימים כקצין בסיירת של החטיבה הירושלמית. מיד עם השחרור שלו הצטרף למשרד החוץ, עוד היה צוער, עוד שהוא היה בן 17 במשרד. ובגיל מאוד מאוד צעיר יצא לשליחות ראשונה לאיטליה. ההורים שלי נסעו לאיטליה, אמא שלי נכנסה להיריון, היה לה רעלת היריון, חזרה לארץ לבד, ילדה אותי, הייתי באינקובטור כמה חודשים, ומשם הגענו לרומא. אז 2.5 ראשונות שלי ברומא, משם ההורים שלי עברו לחוף השנהב. בגיל 5, כבר דיברתי איטלקית, צרפתית ועברית, והספקתי להיות בשלוש מדינות, חזרנו לארץ. הייתי קצת גן חובה, כיתה א', ואז לקראת כיתה ב', אבא שלי סוכם להיות מזכיר שני בשגרירות בצ'ילה. וטסתי איתו לצ'ילה, ואמא שלי נשארה עם אחותי הקטנה, שהייתה אז מאוד קטנה, יצירה ממני ב5 שנים, להתארגן עם הציוד, כל הדברים. ואני זוכר שאני נוחת בסנטיאגו, ישנים לילה במלון, ואבא שלי לחוץ לעשות חפיפה, הוא בא לעבוד. למחרת בבוקר הוא מסיע אותי בערים, באנדים, לבית ספר אמריקאי. מגיעים לשם, והוא בלחץ להגיע לשגרירות. שם אותי בכניסה לבית ספר, אומר לי, זה הבית ספר החדש שלך, ביי. אני מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה. לא עזר לי, לא הצרפתית, לא האיטלקית, לא העברית. מדינה דוברת ספרדית, בית ספר אמריקאי. אני מסתכל ימינה, שמאלה, מתחיל לבכות. וזה היה שוק מטורף. ואני חושב שהחוויה הזאת שאני זוכר אותה כאילו הייתה אתמול כילד בכיתה ב', מצד אחד היא הייתה מאוד טראומטית, מצד שני, משהו השתנה בי בשלב הזה כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, והתחלתי לפתח יכולת הסתגלות מאוד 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 גבוהה לשינויים משמעותיים. יכולת ממש שעוברים ממקום למקום, משפה, בית ספר וזה, מהר מאוד לזהות שינויים, לזהות שינוי תרבותי, לזהות מציאויות חדשות ובעצם להסתגל. שסתגלן טוב הוא לא רק מסתגל, אלא יודע לנצל את זה לטובתו בצורה משמעותית. אחד המשפטים שכתבתי בספר, יש פה אנשים שכתבו ספרים רציניים, אז אני מניח שאני אשאל את אורי, מה האמרה הכי מפורסמת של קלאוזוביץ'? שהמלחמה היא? המשך המדיניות. גם, והאמרה השנייה? ממלכת היא הוודאות. המלחמה היא ממלכת היא הוודאות, ואני גיליתי עם השנים שהיא הוודאות היא ממלכת ההזדמנות. אני פורח באי ודאות. תנו לי סביבה של אי ודאות. קלאוזוביץ'. המדיניות היא המשך המלחמה. לא, המלחמה היא המשך המדיניות. אני אומר שמשניתי. כן. שהמדיניות היא המשך המלחמה. זה ספירלי, בסדר גמור. אבל בהקשר לאי ודאות, אנשים לא אוהבים להיות באי ודאות. זה נראה להם לא נוח, לא נעים, מסוכן. ואני פורח באי ודאות. אני אוהב את זה. אני חושב שיש בזה המון הזדמנויות. אז 2 שנים בצ'ילה, משם
עברנו לארגנטינה, 5.5 שנים סך הכל בדרום אמריקה, בתקופה של המשטרים הצבאיים הכי אפלים, פינוצ'ה וכל האלמויות שם בארגנטינה, באמת תקופות הזויות. כילד פחות הרגשתי את זה, אבל מבוגרים בוודאי שחוו את זה בצורה משמעותית. ואז אני חוזר לארץ לכיתה זין, לירושלים, לאגרון, וככה מתחיל להסתגל חזרה לחיים בארץ, זין ח' באגרון, ת' בבויר, בירושלים. ואז לקראת סוף כיתה ת' אבא שלי אומר לי, אמיר, תקשיב, נוסעים עוד פעם. עוד לא התרגלתי לארץ, כבר נסענו עוד פעם, אבל כבר אהבתי את זה. כאילו הרגשתי התרגשות מהנסיעה, וחזרנו לרומא. התחלתי ברומא, חזרתי לרומא, והפעם שלחו אותי לתיכון בריטי. אז אני מגיע בכיתה י' לתיכון בריטי, ומישהו פה מכיר איך מתנהל תיכון בריטי? הארי פוטר ראיתם? אז זה כמו הארי פוטר, הרי הסופרת של הארי פוטר היא בריטית. אז כשהיא המציאה את הארי פוטר, אז תיארה אותו בתיכון שהוא דומה לתיכון בריטי, מה זה אומר? יש בתיכון בתים, houses. והבתים האלה, יש בהם תלמידים מ-Z עד י"ב, והבתים מתחרים אחד עם השני כל השנה, באין ספור תחרויות, ויש מערכת חניכה בתוך הבתים, וכנסים ביתיים, קיצר, הכל סובב סביב הבית. ואני מגיע תלמיד בעצם הכי צעיר, הכי חדש, כי בית ספר הזה תכלס למדו בו אנשים מכיתה א', ואני הגעתי ב-י', אבל ב-י' א', אני נהיה סגן ראש בית, וביוד בית, נהייתי ראש בית. ראש בית זה כרטיס כניסה אוטומטי לאוקספורד, קמברית, מה שאתם רוצים. זה כאילו נחשב משהו מדהים. יהודים לא נהיים ראשי בית בבריטניה, זה לא קורה. זה שמור לאצולה. אני לא הבנתי את גודל האירוע כשהייתי צעיר, לא עשיתי מזה כזה עניין, אבל הרבה שנים אחרי זה שאלתי את עצמי, מה הסיפור? מה קרה פה? איך יכול להיות שגם הייתי התלמיד הכי חדש, גם הייתי ישראלי, גם הייתי יהודי, היו מלא ערבים בבית ספר, ואנגלים וכאלה, ואותם חוויות שכל יהודי חווה אותם בבית ספר בינלאומי. ואיך זה קרה? ויכולתי לייחס את זה לזה שהייתי ספורטאי, יכולתי לייחס את זה לזה שהיה לי מנהיגות טבעית, בוודאי שני הדברים האלה השפיעו, אבל באמת, באמת, שחשבתי על זה לעומק, הבנתי שהדבר הכי משמעותי שהיה שם, זה שהייתי יהודי ציוני גאה בצורה בלתי רגילה, וזה הקרין לכל עבר. ולמדתי לקח מאוד מאוד חשוב, שאני מדבר עליו פה גם בספר, גם עם הפנים לקהילות היהודיות. מי שלא מכבד את עצמו, ולא מכבד את הזהות שלו, ולא מכבד את הלאום שלו, לא יכבדו אותו, נקודה. והעיקרון הזה הוא נכון ביחסים בין אישיים, ביחסים זוגיים, בעבודה, בכל מקום. אני חושב שלצערי היום הרבה מאוד יהודים עושים בדיוק הפוך. הם חושבים שאם הם יתנקרו למי שהם, למיוחדות שלהם, להיסטוריה שלהם, לציונות, וינסו להיטמע בקרב הגויים, אז יאהבו אותם. ומה לעשות? זה לא עובד ככה. כי אם אתה לא אוהב את עצמך, אז למה שאוהבו אותך? זה פשוט לא עובד ככה. ובאמת זה מעניין ש-18 שנה בחיים לא חוויתי, עם כל הבתי ספר הבינלאומיים שהייתי והכל, אף פעם לא נתפלו אליי. ולא כי הייתי כזה בריון. כי היה פה איזשהו שידור של עוצמות, שהן לא פיזיות. ואנשים כיבדו את זה. בגיל 18 חזרה להתגייס, חזרתי כחייל בודד, ההורים שלי עוד היו בשליחות, כמובן שהיה לי פה את המשפחה, סבים, סבתות, דודים. ישר לאינתיפאדה הראשונה ב-87, אני מתגייס להנדסה קרבית. ובעצם חווה את החוויה הראשונה שלי כלוחם. התחלה, דרך אגב, קשה, אני לא רוצה להגיד לכם איזה טראומה זה להגיע מתיכון בריטי, קוקטיילים, עניינים, להנדסה קרבית. זה אירוע.
לקח לי זמן להתרגל לחזרה לתרבות הישראלית, אבל מאוד אהבתי את השירות, ויצאתי לקצונה ונהייתי מפקד מחלקה. ממש אהבתי פיקוד, אז המשכתי לקורס מ"פים ולתפקיד מ"פי, ואחרי תפקיד מ"פי התלבטתי אם להמשיך או לא להמשיך. לקחתי אפילו איזושהי תקופת חל"ת, טיילתי קצת בחו"ל, ביקרתי את ההורים שלי, באותו שלב אבא שלי היה כבר שגריר בקולומביה, וטיילתי באזור שמה, ובסוף החלטתי, אני קושר את גורלי עם הצבא ונשאר בצבא. נדלג רגע קדימה לאירוע המכונן הבא שמאוד השפיע עליי. היו הרבה דברים שהשפיעו עליי בשירות, אבל ננסה לקצרר לכם את זה. באפריל 2002 אני ממונה לתפקיד מפקד גדוד מגד 605, גדוד ההנדסה של פיקוד צפון. מה קרה באפריל 2002? חומת מגן. ישר לחומת מגן. מפקד גדוד, 800 חיילים, ישר לתוך הבלגן של חומת מגן, ואני מוצא את עצמי עם הגדוד, 10 חודשים ברצף, נלחם יום, לילה, יום, לילה בגזרת שכם, ואחרי זה בגזרת חברון, ברמת אינטנסיביות שלא חוויתי אותה בשום תפקיד בצבא. וגם ברמת לחץ מבצעי, כי בסופו של דבר אתה יודע שאם חס ושלום פיגוע אחד יצליח, כל פיגוע שיצליח זה קטסטרופה. בין אם זה בעורף, בין אם זה על אחד היישובים. אז המתח המבצעי היה מאוד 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 גדול. אני יכול להגיד לכם שעד היום, שאני פוגש את הפקודים שלי, כאלה שדרך אגב אחרי זה לחמו במלחמת לבנון השנייה ובמקומות אחרים, כולם ללא יוצא מן הכלל אומרים לי, תקשיב אמיר, מה שחווינו אז לא חווינו בכל השירות. לא לפני ולא אחרי. אחרי 10 חודשים של לחימה, אומרים לנו, אתם יוצאים לשלושה שבועות התארגנות, ואחרי 3 שבועות חוזרים לעוד 10 חודשים של לחימה. מי שמכיר שגרה צבאית זה בדרך כלל 4 חודשים אימון, 4 חודשים קו, פה זה היה טירוף מוחלט. ואני מוצא את עצמי, אוסף את כל 800 חיילים שלי, הזדמנות לשוחח עם כל הגדוד, ואני מדבר איתם, ואני מוצא את עצמי, שואל אותם שאלה נורא מוזרה. תגידו, מי מכם היה אי פעם בירושלים? חצי מהגדוד שלי, כף רגלו לא דחה בירושלים מעולם. ואני שואל את החצי השני, אלה שהיו בירושלים, כמה מכם היו בכותל? חצי מהם מעולם לא היו בכותל. רבע מהגדוד שלי רק היה בכותל. ואני תופס את הראש אחרי 10 חודשי לחימה, ואני מבין שיש לי גדוד שאין לו מושג על מה הוא נלחם. וכשאתה נלחם כל כך הרבה זמן, אם אתה לא מבין על מה, אז זה מאוד מאוד שוחק אותך, זה פוגע ברוח הלחימה, זה קשה. ואנחנו יוצאים לשלושה שבועות. מתוך ה3 שבועות, שבוע רגילה, שבוע לארגן את הציוד ושבוע אימונים. אני לא צריך להגיד לכם שבשביל לאמן גדוד הנדסה, בואו נגיד איכשהו לחסות את כל הקשירויות, אתה צריך 4 חודשים להתאמן. יש לנו שבוע. ואני מקבל החלטה לא טריוויאלית בכלל, הגדוד שלי לא יתאמן. הגדוד שלי הולך לירושלים. ואני מתקשר לקצין חינוך ראשי, ואני אומר לו, אני רוצה שבוע לגדוד בירושלים. לא היו הרבה בקשות כאלה, אז בכלום זמן ארגנו לי את השבוע הזה. ואני לוקח את הגדוד שבוע שלם לירושלים, אנחנו מתחילים מעיר דוד, יום שלם, ממשיכים לכותל, למנהרות הכותל, לעיר העתיקה, הולכים לכנסת, מבקרים בבית המשפט העליון, וביום האחרון 800 חיילים יושבים בבית הנשיא לשיחה עם הנשיא. לא חושב שלפני או אחרי היה דבר כזה. שגדוד שלם יושב בבית הנשיא, מדבר עם הנשיא. כשכזרנו ללחימה, אני יכול להגיד לכם, זה היה גדוד אחר לגמרי. עם רוח לחימה ועם נחישות מדהימה. ורמת התוצאות של הגדוד בלחימה היו כל כך יוצאות דופן, שבשלב מסוים הרמטכ"ל קורא לי לשיחה. הרמטכ"ל היה משה בוגי אלון. הוא שואל אותי, תגיד, אמיר, מה הסיפור? אני מסביר לו. הוא אומר לו, תשמע, זה הכל עניין של רוח. כמובן שעוד הרבה דברים מסביב, אבל המרכיב הזה היה מאוד מאוד משמעותי. אני מסיים 2 מפקד גדוד,
שמתוכם כמעט כל השנתיים בלחימה, כמעט כל יום ניסיונות פיגוע. אני מסיים את השנתיים האלה עם אפס נפגעים ועם אפס פיגועים שצריכו לצאת לפועל. סיכלנו 100% מהפיגועים ולא נהרג לאף חייל. בעקבות ההישגים האלה, בוגי מחליט למנות אותי להיות ראש הלשכה שלו, ואני מתמנה להיות רלש הרמטכ"ל, ובעצם מוצא את עצמי קופץ מהרמה הטקטית לרמה האסטרטגית הכוללת של מדינת ישראל, לישיבות קבינט, לפגישות שבועיות עם שר הביטחון, להיכרות עם כל מערכת הביטחון וכל היכולות. כרלש רמטכ"ל הייתי אחראי לסנכרן את כל הפעילות המבצעית של צה"ל בתוך הלשכה, את כל פעילות המודיעין של כל מערכת הביטחון בלשכה ואת כל הפעילות המדינית. וכמובן זו חוויה מטורפת. כששואלים אותי, זאת תמצאת באיזה משפט אחד, מה חוויתי שם כרלש, אז אני אומר שכבר בשבוע השני שלישי של התפקיד, ראיתי ונחשפתי לדברים שאמרתי לעצמי שאני לא חושב שהיה אי פעם מפיק, סופר, סרט, שיכול לדמיין מה מערכת הביטחון מסוגלת לעשות, מה צה"ל מסוגל לעשות, מה רמת התעוזה והדמיון והיכולות שיש במקום הזה. זה מעבר לכל דמיון. ובאמת יצא לי לשבת בחפקים של מבצעים מיוחדים ובאמת לראות דברים מדהימים. I can tell you, איך אומרים? But then I have to kill you, כן? אפשר לדבר על זה באמת. אבל אז אני חווה חוויה שטלטלה אותי. יום אחד אני והרמטכ"ל יושבים בלשכה, מגיעה המזכירה, אומרת, תפתחו טלוויזיה. פותחים טלוויזיה, רואים את ראש הממשלה דאז שרון, עומד מעל במת כנס הרצליה, ומודיע קבל עם ועדה, אני החלטתי להתנתק מעזה. תחשבו על זה, ראש המטה הכללי של מדינת ישראל שומע על זה בטלוויזיה. החלטה אסטרטגית בסדר גודל מטורף. זה ממש לא משנה כל אחד מה הוא חושב על מה הפתרון הנכון או מה החזון הנכון לפתרון לסכסוך הישראלי הפלסטיני. אני יכול להגיד שההחלטה הזאת הייתה מנותקת לחלוטין כל הקשר למציאות. כי אנחנו במשך שנתיים לחמנו נגד הטרור ביהודה ושומרון, הצלחנו לנצח את הטרור, הוא לא הובס לגמרי, עשינו את ההכרעה המרכזית, ולקח לייצב את המצב ביהודה ושומרון אחרי זה עוד 6 שנים. ובעצם היה פה ניצחון על הטרור. ובעזה עדיין היה מאומת אלוהים, מנהרות תופת. הגענו למצב שבשביל להתמודד עם חלק מהטרור, היינו צריכים להפעיל חטיבות שלמות, עם טנקים, עם נגמשים. עברנו מעזה תוך 6 שנים, באוסלו, מתקופת האבן, לרקטות, טילים, מרגמות, בכלום זמן, ב6 שנים. באמת תקופה סופר מורכבת. ובתוך כל המאומת אלוהים הזאת, בלחימה מטורפת בתוך עזה, שרק הכרנו את הטרור ביהודה ושומרון, בא ראש הממשלה, אומר ביי, אני הולך, באמצע הלחימה. כמובן, רמטכ"ל זה מאוד הופתע מזה, הבאנו את המפקדים, התחלנו לעשות הערכת מצב, ושבוע אחרי זה יש ישיבת קבינט. אני יושב בישיבת הקבינט כמובן בצד, יושבים כל המפקדים סביב השולחן, ראש הממשלה, ושרון כדרכו עם הפומפוזיות שלו, דופק על השולחן, פלטתי להתנתק, מה אחת המצב? ואני אומר לעצמי, לא יודע, בדרך כלל מעריכים מצב, אז מחליטים, אבל לא משנה, זה שרון. ובוגי כרמטכ"ל מסתכל עליו ואומר לו, ראש הממשלה, תשמע, אם אתה יוצא ככה מעזה, תוך שנה, ובמילים האלו אמר לו, עזה הופכת להיות חמאסטן, אל-קאידסטן וחיזבאלסטן, זה מה שהולך להיות. שרון מקשיב, לא אומר כלום, מסתכל על דיכטר. דיכטר היה ראש השב"כ.
שואל לדיכטר, מה עמדת השבק? הוא אומר לו, אחד לאחד מה שבוגי אמר, אם אתה יוצא ככה מעזה ומחבר את עזה למצרים, אין סוף אמצעי לחימה, ידע, תחמושת, יכולות, הולכים להיכנס פנימה והחוצה מהרצועה, ואנחנו הולכים לאבד שליטה על המקום הזה. שרון שומע את זה, ולמרות שזה מה שמערכת הביטחון אומרת לו, אומר, שמעתי אתכם, הולכת להיות התנתקות. אנחנו יוצאים מהלשכה די בשוק מהסיפור הזה, אבל אתם יודעים, אנחנו דמוקרטיה, לא? חוזרים חזרה ומתחילים להיערך. בוגי בעניין הזה אין משחקים, כאילו נתנו לו משימה, הוא עושה אותה. התחלנו להיערך לנושא הזה, ואחרי הנוסחים זה היה חודשיים, שלושה, משהו כזה, ראש הממשלה מחליט לפטר את בוגי. נהייתי בשידור חי בפיתורים שלו, ומצאנו את עצמנו בכלום זמן, עוזבים את הלשכה, פיתורים, הכוונה, לא העריכו לו בשנה. הוא היה 3 שנים רמטכ"ל, וכשהוא עמד לקראת השנה הרביעית, זימן אותו שר הביטחון, כמובן בתיאום עם ראש הממשלה, ואמר לו, אתה לא ממשיך. אין לך עוד שנה. מופז. אגב, זה היה באירוע, הוא אמר לו את זה, באירוע פצועי חיל הנדסה. במקרה של החיל שלי היינו שם באירוע. היה באמצע, בהפסקה באירוע, היינו צריכים לעשות איזה אישור תוכניות אצל שר הביטחון. באנו, עשינו את האישור תוכניות, לקח 5 דקות. ואז בצורה מאוד חריגה, הוא ביקש ממני ומהמזכיר הצבאי שלו, דנגות, לצאת מהחדר, נשאר לבד עם הרמטכ"ל. אמר לו מה שאמר לו, הרמטכ"ל יוצא מהפגישה, לא אומר מילה. חזר לאירוע, הסתיים האירוע, עדיין לא אמר מילה. עלה לאוטו, נסע עם הנהג שלו, לא אמר לו מילה, למרות שזה נהג שמלווה אותו כבר 6 שנים. הגיע הביתה, דיבר עם אשתו, למחרת בבוקר כינס אותנו, אמר לנו, זהו, אני עוזב. אז אנחנו עוזבים את הלשכה, בוגי יוצא לאזרחות, אותי שולחים להסבה לשריון, וחלוץ נכנס לתפקיד. לא עובר חודש, ופתאום אני שומע את צבא הגנה לישראל מודיע שלא הולך להיות חמאסטן, הולך להיות סינגפור. אני מתקן, אומר, כאילו, מה הולך פה? ברור שהולך להיות חמאסטן. איך צבא יכול לבוא לשנות את הדעה שלו ב-180 מעלות? אחרי חודש. מה השתנה? לא השתנה כלום באחת המצב. אחת המצב ברורה, הולך להיות חמאסטן. ואז זעיקה בי כקצין צעיר, שבסוף מביאים פה רמטכ"ל עם אג'נדה מסוימת, הוא בא לעשות איזו משימה מסוימת, והמערכת מתיישרת, המערכת בסוף, אנשים רוצים קידום, ורוצים את המשכורת שלהם, ורוצים את הקריירה שלהם, הם לא ילכו ראש בראש נגד הרמטכ"ל, הם פשוט מתיישרים. וצהל, במקום לבצע את תפקידו, להגיד מקצועית מה הולך להיות, אומר, הולך להיות סינגפור. עכשיו תבינו, זה הגיע לרמת הזיה כזו, שתוך כדי ההתנתקות, אגף התכנון בצהל עשה עבודת מטה לסגור את אוגדת עזה. למה צריך אוגדה? הולך להיות סינגפור. זה הגיע לרמה כזו, שכש... פרסו את הכוחות מחוץ לרצועה אחרי ההתנתקות, עשו פריסת שלום. בנו את בסיס רעים, הבסיס המרכזי של האוגדה, בלי מיגונית אחת. כלום, שום דבר לא מוגן. אני הייתי סגן מפקד אוגדת עזה אחרי זה, הגעתי לבסיס, אין בו כלום. אין מיגון, אין כלום. זה לא רק הדיבורים, זה תורגם למעשים, כמעט סגרו את אוגדת עזה. זה משהו מטורף לגמרי. אבל לא רק זה. באותו זמן, יודעים, אנחנו רואים, מכירים את העולם הציבורי התקשורתי, עוד קצין ועוד קצין לשעברים, מתראיינים בתקשורת, וכולם אומרים, הולך להיות סינגפור. ואני עם טוב קצין מסתכל על זה, ואני אומר לעצמי, כאילו, מה הולך פה? הרגשתי, ואני חושב שאולי בגלל כל הילדות שלי, ושהייתי כל כך הרבה בחול וזה, אני חושב שזה... גרם לי לזה שאני מסוגל, למרות שאני כאילו בתוך הקלחת, כדי להתנתק ולהסתכל על זה כאילו אני איזה תייר, לא יודע, נורווגי. הסתכל על זה מהצד. וכשהסתכלתי על זה מהצד, אמרתי לעצמי,
אני חוזה פה ברגע היסטורי שכל מערכת הביטחון קורסת. גם הקבינט, גם הצבא, גם הגנרלים באזרחות, כולם אומרים דברים שהם פשוט אנטיתזה למציאות. ואמרתי לעצמי, הדינמיקה הזאת שאני רואה פה, אם היא תחזור על עצמה, לדוגמה ביהודה ושומרון ובבקעה, זהו, נגמר הסיפור. לא תהיה מדינת ישראל. אנחנו במו ידינו נשמיד את עצמנו. עכשיו, הציבור אין לו מושג מהחיים שלו, זורקים לו סיסמאות, היפרדות, התנתקות, כל מיני מושגים. המהירות שבה הדברים האלה קורים, זה לא יאומן, טק טק, דיונים וזה, מעבירים איזו החלטה עם כל מיני אינטרסים פוליטיים צרים בכנסת, ונגמר הסיפור. על דברים שהם גורליים, שמשפיעים אחרי זה לדורות, זה לא משהו קטן. אני רוצה שנבין, היום חמאס בעזה, זה לא רק עזה. חמאס היום מקרין על הכל, חמאס מקרין על הנגב, הוא מקרין על הגליל, הוא מקרין על יהודה ושומרון, הוא בונה כוחות בלבנון, הוא יורה עלינו מסוריה. זה אירוע מטורף. הרבה מאוד ממה שקורה לנו זה השפעה של החלטות שקיבלנו אז. ואני הרגשתי, וזה מתחבר למה שהרבה מאוד שנים אחרי זה עשיתי כשהקמתי את תנועת הביטחוניסטים, שאם לא יקום פה גוף דומיננטי, חזק, משמעותי בזירה הציבורית וביכולת שלו להשפיע גם על הדור הצעיר, גם על הציבור וגם על מקבלי החלטות, שכל האג'נדה שלו היא אחת, להבטיח את ביטחון ישראל לדורות, בלי שום אג'נדות פוליטיות, ולא ימין, ולא שמאל, ולא כל מיני סיפורים, אלא באמת, באמת, לעסוק ברצינות ובצורה מקצועית בשאלות הביטחוניות הערכיות, המרכזיות שעומדות בפני מדינת ישראל והעם היהודי. המון שנים אני חושב על זה, המון שנים זה העסיק אותי. אני, כשהשתחררתי, התחלתי להרצות על זה ולדבר על הסוגיות האלה, גם בארץ וגם בחול. ולפני 3.5 שנים, בתחילת 2020, החלטתי שאני עושה מעשה, ואני מקים גוף כזה. אני מקים ארגון שיעסוק בהבטחת ביטחון ישראל לדורות. ואני מתקשר לכמה קצינים, חברים, רעים לנשק, שהשתרתו אותי, ומדבר איתם, אומרים, תקשיבו, בואו נתארגן, בואו נקים ארגון חדש, ובאמת תוך כמה ימים אני אוסף כמה קצינים ואיתם מקים עמותה. אבל שבועיים, שלושה אחרי, עוד הרבה לפני שהקמנו עמותה, כבר היו 300 קצינים, והיום קרוב ל-20,000 קצינים ומפקדים ולוחמים לשעבר שהצטרפו, יש אלפי קצינים. בשבועיים האחרונים, 30 תתי אלופים ואלופים הצטרפו לתנועה, בשבועיים האחרונים. לפני שבועיים הצטרפו לנו אנשים כמו א', שהיה ראש אגף מודיעין של המוסד עד לפני שנה, ראש אגף סיכול של המוסד, ראש חטיבת סיכול של השבק, אלופים כמו יפתח רונטל, כמו יוסי בחר, כמו גרשון, כמו ג'רי, כמו קליפי, הרבה מאוד קצינים בכירים, שכולם באמת מה שמאחד אותם זה הרצון להבטיח את הביטחון ואת הקיום שלנו. כשקמנו, שאלנו את עצמנו, אוקיי, אנחנו רוצים לעשות אימפקט תודעתי, באמת לעצב איזושהי תודעה לאומית לגבי הצרכים הביטחוניים של מדינת ישראל. אז איך עושים את זה בתכלס? והחלטנו על אסטרטגיה שבעצם מורכבת מארבעה נדבכים שמעצימים, מאגברים ומשלימים אחד את השני. קודם כל החלטנו להיות תנועה. זה לא החלטה טריוויאלית. יכולנו להחליט להקים ארגון של בכירים, שיהיה רק של בכירים. ואמרנו, לא, אם אנחנו רוצים לעשות אימפקט תודעתי רחב, אנחנו צריכים להיות תנועה רחבה. ולגדול כל הזמן, ושיהיה בצעירים, סטודנטים, מכיניסטים, חבר'ה שרק השתחררו עכשיו, קצינים צעירים, קצינים פחות צעירים. זאת אומרת, זה צריך להיות מגוון. הדבר השני שהחלטנו, זה שצריך לחנך את הדור הצעיר. אני חוזר לסיפור עם החיילים שלי בירושלים, אני יכול להגיד לכם בצורה, אחרי שבוא נגיד, אני אישית הרציתי, בטח בשנה, שנה וחצי האחרונות, מעל 100 הרצאות לצעירים,
במכינות ותיכונים, יכול לומר בצורה ברורה, חד משמעית, לא משתמעת לשתי פנים, אין היום במערכת החינוך הישראלית ציונות. אין. היום הדור הצעיר לא מחנכים אותו לתודעה לאומית, לאתוס לאומי. מלמדים אותו מתמטיקה, מלמדים אותו אנגלית, הם אולי עוברים איזה מבחן על איזה תקופה מסוימת בהיסטוריה היהודית, אין תפיסה לאומית, אין את הדבר הזה. וגם יש פערי ידע עזויים, אין לי הגדרה אחרת, לא יודעים כלום. באמת, שאלות הכי בסיסיות. יש דברים שאתם, אתה לא יודע אותם, אתה בכלל לא מבין כלום, לא ממה שקורה עכשיו ובטח לא ממה שהיה פעם. וכל פעם מחדש, אתה עומד באמת מול הנוער המופלא, הכל כך מוכשר שיש לנו, ושואל את השאלות הכי בסיסיות, והם לא יודעים. אבל החדשות הטובות הם רוצים לדעת. וכשמדברים איתם ציונות, יש זיק בעיניים. והם רוצים לשמוע עוד. והם רוצים להתחבר. אף אחד לא אוהב להיות תלוש. אז התחלנו, קודם כל מהמכינות. התחלנו מהמכינות, היום אנחנו מכסים, אני אומר, בערך 90% מהמכינות, אולי קצת יותר. יש מכינות שאנחנו מרצים היום 3 או 4 פעמים בשנה, יש מכינות שאנחנו כבר מרצים 10 פעמים בשנה. אבל הסיפור הגדול זה לא רק שאנחנו באים באמת עם המסה האדירה של הקצינים שיש לנו ומרצים שוב ושוב על נושאים מגוונים, אלא אנחנו מגייסים אותם לתנועה. אנחנו מצרפים את החבר'ה הצעירים לתנועה כדי שנוכל להמשיך את השיח הזה. השנה התרחבנו לתיכונים, תכננו להיכנס ל-30 תיכונים, אישרנו תוכנית חינוך במשרד החינוך, במסגרת גפן. גפן זה בעצם סל של תוכניות שמנהלים יכולים לבחור, יש להם כסף, יש להם איזושהי גמישות תקציבית, לבחור תוכניות חוץ מעבר לתוכנית החינוך הרגילה. אז אנחנו נכנסנו לתוך הסל הזה, אז עכשיו צריך לשווק אותו, לבוא למנהל בית ספר או לרכז את שכבה, להסביר למה כדאי לקחת את התוכנית של הביטחוניסטים. ומכיוון שאמרנו שיש פה שיווק בזה, אמרנו נהיה צנועים, ננסה להיכנס ל-30 תיכונים בחציון הראשון. סיימנו את החציון הראשון עם מעל 50 תיכונים. למה? לא כי היינו כאלה טובים בשיווק, כי נוכח המציאות שאנחנו חווים היום, צהל פנה אלינו וביקש עזרה. בתיכונים שהוא מתעסק איתם. אז עשינו פרויקט משותף עם צהל. עם צהל נכנסנו לקרוב ל-25 תיכונים שצהל ביקש שניכנס אליהם כדי לעודד גיוס. זה היה פרויקט מאוד מאוד מוצלח שבעקבותיו העסק הזה השנה מתרחב דרמטית להיקף מאוד גדול של תיכונים. והיום אנחנו עם הפנים כבר לקהילות יהודיות, יש ביקוש מקהילות יהודיות להגיע ולעסוק בנושא של ערכים ציוניים וכל מה שקשור לאתגרים הביטחוניים. אז זה בתחום החינוך. המגרש השני שהבנו שאנחנו חייבים להיות בו מאוד משמעותיים, זה המגרש התקשורתי, התקשורת והרשתות החברתיות. אז אנחנו פועלים באופן מאוד נרחב בתקשורת. אני נגיד היום הספקתי להתראיין לפני שבאתי לפה 3 פעמים בטלוויזיה, גם באנגלית וגם בעברית, ובלילה יש לי ראיון ברשת ב'. זה אני, אבל אנחנו עשרות מתראיינים. אני ישבתי היום בפאנל, שכל הפאנל זה היה אנשי הביטחוניסטים, ועוד בזום היה עוד מישהו מתנועת הביטחוניסטים, וזה רק בפאנל אחד. אז תקשורת, והדבר השני זה רשתות חברתיות. אנחנו מפעילים היום את כל הרשתות החברתיות, מטיק טוק, אינסטגרם, יוטיוב, יוטיוב שורטס, טלגרם, טוויטר, פייסבוק, you name it. מטר מאוד חזק ועם המון המון תוכן והמון אנגייג'מנט עם הצעירים. עם הצעירים אנחנו מדברים בטיק טוק, כן, בטיק טוק או באינסטגרם. והדבר האחרון זה בעצם עבודה מול הממשלה. גם הממשלה, גם הכנסת, גם דיפלומטים, גם חול. אז לדוגמה, שבוע הבא ביום שני יש לנו במקביל כנס מאוד גדול שאנחנו עושים יחד עם המכון הירושלמי על 30 שנה לאוסלו. עם הרבה מאוד אנשים מעניינים ובכירים שמגיעים. ומצד שני, במקביל, יש לנו כנס דיפלומטים עם 40 דיפלומטים שמגיעים, שגרירים, שאנחנו מדברים על אותו הדבר, אבל עם הדיפלומטים.
אני בעוד שבועיים נוסע עם עוד קצין בכיר לדבר בפרלמנט האיטלקי ובסנאט האיטלקי. היה לנו השנה 3 נסיעות לוושינגטון, עם המון, עם עשרות פגישות, עם קונגרס, סנאט, וכל זה מגובה המון המון מחקר ודברים שאנחנו עושים. אני רוצה לשתף אתכם בקצרה, כי כל זה כתוב בספר, בעיקרי הערכת המצב שהצגנו לראש הממשלה ולראשי מערכת הביטחון, איך אנחנו תופסים את המציאות. אבל לא המציאות של עכשיו, אלא באמת ההסתכלות הרחבה מאוד מאוד על מהם המערכות הגדולות שעומדות בפני מדינת ישראל והעם היהודי. וכשאנחנו מסתכלים דרך אגב, אנחנו לא מסתכלים רק על מדינת ישראל. אנחנו תנועה שמסתכלת על כל העם היהודי. ועל המערכות המשותפות, כי בסוף הארץ הזאת קיימת כמדינת הלאום של העם היהודי, ומה שווה הארץ אם אין יהודים. אז אנחנו מסתכלים על זה רחב. ואני רוצה להמשיג לכם את האופן שבו אנחנו רואים את המערכות האלה, כי זה קצת שונה ממה שבדרך כלל הממשלה רואה את זה, או המדינה רואה את זה, או הצבא רואה את זה. אם אני אשאל את צה"ל, מה האתגרים הכי גדולים שעומדים בפני מדינת ישראל, מה צה"ל יגיד? איך הוא ידרג אותם? מה הוא יגיד? מה המספר אחד? מה הוא יגיד הכי... איראן. גרעין איראן. מה הוא יגיד שני? חיזבאללה. מה הוא יגיד שלישי? חמאס. מה הוא יגיד רביעי? יהודה ושומרון. אוקיי, כבר יש לנו... כמה עדיפויות כבר מדינת ישראל יכולה להתעסק? הנה צה"ל... שהעדיפות ראשונה זה הטרור היהודי. זה מה שהצבא מתעסק. ולא ב... לא בדיוק, אבל... אני אגיד אבל... אני אגיד את זה ככה, תראו. צה"ל הוא גורם סופר דומיננטי בהתוויית הסדר העדיפות הלאומי של מדינת ישראל. גם כשאתה בא למלל, בסוף אתה יושב עם האנשים במלל, כולם זה צה"ל, זה כולם יוצא צה"ל. המועצה לביטחון לאומי, שזה בעצם גוף המטה של ראש הממשלה, שהוא אמור לראות את הביטחון הלאומי הכולל של מדינת ישראל. כי צה"ל הוא לא תפקידו, הוא לא מכסה את כל מרכיבי הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, אבל צה"ל מאוד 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 דומיננטי בסדר עדיפות. ובכיוון שהוא דומיננטי, אז מה שקורה זה ש... מי שפעם יזכה לראות את המסמך שבאמת מדינת ישראל מסדרת את הסדר עדיפויות שלה, זה מסמך ששרים לא יכולים אפילו להחזיק אותו אצלהם במשרד, זה מביאים להם את זה ביד, הם קוראים ולוקחים את זה, זה סודי. אז אני לא אגיד לכם בדיוק מה כתוב במסמך, אבל אני כן אגיד שהרמת השפעה של צה"ל על המסמך הזה היא מאוד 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 גדולה. וזה יוצר הטיה מובנית, שיוצרת מצב שהסדר העדיפות הלאומי הכולל של מדינת ישראל הוא מוטה צה"ל, הוא לא מוטה הסתכלות כוללת. ואנחנו באנו ושמנו סדר עדיפות אחר, או תיאור אחר של המציאות שהוא שונה מאוד מהצבא. ואנחנו אומרים ככה, יש 4 מערכות, כולן בעלות פוטנציאל קיומי, שמדינת ישראל והעם היהודי מתמודדים איתן. וארבע מערכות האלה הם הסדר עדיפות העליון של מדינת ישראל והעם היהודי, ובכולם צריך לטפל מאוד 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 ברצינות. אפשר לעשות תעדופים כאלה ואחרים בתוך זה, אבל הם כולם צריכים להיות על השולחן וכולם צריכים להיות מטופלים. המערכה הראשונה נקרא לה המערכה שמעבר לגבולות, המערכה האיראנית רבתי. זה לא רק הגרעין האיראני, זה איראן, זה חיזבאללה, זה חמאס, זה החות'ים בתימן, זה המיליציות בעיראק, זה המיליציות בסוריה, זה הכל אותו הדבר. זה בסופו של דבר מערכת איראנית שההגיונות שלה בכל מקום הם אותו הדבר.
זה מערכה של רקטות, זה מערכה של כלי טייס בלתי מאוישים, זה מערכה של טילים. מקווה שאתם יודעים את ההבדל בין רקטה לטיל, כי זה הבדל גדול. אני אגיד על זה מילה. וזה מערכה של קומנדו על הגבולות. במה שונה בעניין הזה חמאס מחיזבאללה? תשובה היא כלום. בדיוק אותו הדבר. כל המרכיבים שאמרתי עכשיו, בעוצמות שונות, אבל מתקיימים גם בלבנון, מתקיימים גם בעזה, מתקיימים גם בתימן ובעיראק, כמובן גם באיראן. על כל זה יש שאיפה למטריה גרעינית. אבל בסוף זה מערכת אחת איראנית. והמערכה הזאת היא לב המשימה של צבא הגנה לישראל. זה מערכה שמעבר לגבולות שלנו. ולזה צהל מתכונן, זה ליבת המשימה שלו. החדשות הרעות זה סופר מאתגר. זה מערכה שאם היא תופעל לצורך העניין, כמו שאומרים, במערכה רב חזיתית, גם מעזה, גם מלבנון, גם מאיראן, גם מאיראק, גם מתימן. דרך אגב, בשומר חומות ירו עלינו מאיראק ומתימן. אנשים לא יודעים את זה. מתימן ומאיראק. זה רחוק, וירו. אני מזכיר שעיראק ירו עלינו כבר בעבר ופגעו בתל אביב. המיליציות שאיראן בונה בעיראק ובתימן, קודם כל הם מאוד מעסיקים את המפרציות ואת סעודיה, אבל הם יודעים גם לפגוע בישראל, וגם נערכים לפגוע בישראל, וגם ניסו לראות על ישראל במהלך שומר חומות. מסוריה כבר ראינו ירי, חיזבאללה, אנחנו יודעים מה הם מסוגלים. חיזבאללה, יש להם מעל 2,000 כלי טייס בלתי מאוישים. זה מסה. לא נדבר על כמות הרקטות שיש להם, והכי מטריד זה הטילים, כי הטילים, רקטה היא טיפשה, ברגע שיורים אותה, אנחנו יודעים בדיוק מה הצוואי שלה, אז אנחנו יודעים גם איפה לירט אותה. טיל זה לא ככה. לכן אנחנו כל כך עוסקים בלהאט את קצב התעצמות חיזבאללה בטילים, כי טילים זה סיפור אחר. בגלל זה אנחנו לחוצים על הלייזר, כי טילים זה סיפור אחר. ואם קשה לירד טיל, אז טיל שנוחת בקריה או בשדות תעופה או על תחנות חשמל, זה סיפור רציני. אז המערכה הזאת היא יכולה להיות מאוד מאתגרת ומאוד רצינית. החדשות הטובות, 100% מודעות. אין פה, זה לא תרחיש יום כיפור במובן הזה שהמערכת יודעת, היא מבינה מול מה היא עומדת, היא נערכת לזה, היא מתכוננת לזה, ושזה יבוא זה יהיה קשה, אבל לפחות אנחנו יודעים על מה מדובר ואנחנו נערכים לזה. אני יכול להגיד שהסיכוי שהמערכה הזאת תתרחש בשנתיים הקרובות, או בשלוש שנים הקרובות, היא הרבה יותר גבוהה, הסיכוי הרבה יותר גבוה ממה שזה היה ב-20 שנה האחרונות. מהמון סיבות, רק על זה אפשר לעשות הרצאה שלמה. זה נובע מזה האיראנים מגיעים לבשלות בניין כוח. זה נובע מזה שיכול להיות שאנחנו נצטרך לתקוף את תוכנית הגרעין האיראנית, ואנחנו נכנסים לתוך חלון זמנים כזה. זה נובע מזה שבמסגרת מלחמת רוסיה-אוקראינה, הקרבה בין הרוסים לאיראנים היא הרבה יותר גדולה. יש היום חזית רוסית-איראנית שנותנת לאיראנים המון כוח והמון ביטחון. הם מגובים על ידי הסינים גם. החולשה האמריקאית מאוד משפיעה פה, וחוסר הנכונות האמריקאית להציב איום צבאי אמין על איראן. יש פה המון מרכיבים, כולם שליליים. אני לא יכול להגיד דבר אחד שקורה שהוא טוב. וגם הסיפור של, דרך אגב, גם הסיפור של הלייזר, גם הוא מרכיב בסיפור הזה. כי האיראנים מבינים שביום שישראל תצטייד מסיבית במערכות לייזר, מאוד יכול להיות שכל הבניין כוח הזה שהם עשו, לא יהיה רלוונטי. זה גם שיקול. דרך אגב, גם אצלנו לדוגמה שיקול, זה שאם הרוסים למשל, ברגע נתון, ירצו להביא יכולת לאיראן, שהיא שובר שוויון מבחינתנו, שהיא לא תאפשר לנו לתקוף אותם אם נרצה, יכול להיות שזה יביא תקיפה שלנו.
אז בין אם אנחנו נחליט לתקוף, בין אם הם יחליטו להפתיע אותנו, שזה מבחינתי תרחיש ששת הימים מול תרחיש יום כיפור, כל הדבר הזה הוא נמצא היום באתגר מאוד מאוד גדול. מה האתגר של ישראל בהקשר הבינלאומי, אפרופו סעודיה, שאנחנו שומעים על זה הרבה עכשיו? האתגר של ישראל זה להצליח לגרום לארצות הברית לבנות קואליציה סונית ישראלית ולהציב איום צבאי ימין מול איראן, שיעצור את התוכנית ואפילו עם נכונות לתקוף אם צריך. מה שאנחנו, אפרופו כל הנסיעות האלה לוושינגטון וזה, אומרים לאמריקאים, זה ש... תראו, גם כשפוגשים תומכים של ישראל, ואתה אומר להם, תקשיבו, איראן, וזה, אומרים לנו, כן, חבר'ה, אין שום בעיה, תקשיבו, אנחנו 100% איתכם, you do what you need to do. אתם צריכים לתקוף? לכו על זה, אנחנו איתכם, לכו, תתקפו וזה. אני אומר להם, אתם לא מבינים. אם אנחנו נתקוף לבד, עזבו רגע כמה זה קשה לתקוף לבד, אבל נניח שאנחנו מסוגלים והכל בסדר. אם אנחנו נתקוף לבד, יהיה במזרח התיכון מלחמה אזורית. והמלחמה האזורית הזאת, היא לא תקרין רק עלינו, היא תקרין על כל העולם. כל העולם ייכנס לבלגן כלכלי. מחירי נפט יעופו לשמיים, נתיבי סחר ייפגעו. כמו, תראו מה רוסיה, אוקראינה, טלטל את העולם, זה כלום לעומת מלחמה במזרח התיכון. אני אומר להם, כל אמריקאי ירגיש את זה, זה לא משחק ילדים. העולם רק יוצא ממשבר כלכלי עכשיו. אז להכניס אותו עכשיו, להשקיע אותו בתוך מלחמה במזרח התיכון, לעומת זאת, קואליציה אמריקאית, ישראלית, סונית, זה גורם מייצב. זה גם יביא לפריחה כלכלית, זה יפתח נסיבי סחר חדשים, זה עשה הרבה דברים טובים. אגב, הסכם שלום עם סעודיה זה הרבה יותר מאשר סעודיה. סעודיה היא מנהיגת העולם הסוני, הסכם שלום עם סעודיה זה שלום עם פקיסטן, עם אינדונזיה, עם אומן, זה גיים צ'נג'ר מטורף. וזה חזית אמריקאית שעוטפת את איראן וגם מקרינה ובולמת את סין ורוסיה. תסתכלו עכשיו כלכלית איך הסינים והרוסים וההודים וברזיל, וזה איך הם מרחיבים עכשיו את בריקס, את ההסכם הכלכלי של מדינות דרום העולם, דרום ודרום מזרח העולם. איך הם מרחיבים עכשיו את ההסכם הזה לעוד 6 מדינות, כולל איראן, כולל סעודיה, כולל מצרים, יש פה אירוע. ואנחנו מנסים לשכנע את האמריקאים שאם הם לא יתעוררו והם לא יראו מנהיגות, הם יהיו בבעיה. הם יהיו בבעיה בהיבט של היכולת שלהם להשפיע במזרח התיכון ובכלל. אז זה מערכה אחת, אחת מתוך 4. וזה שחיברתי את חיזבאללה ואת חמאס ואת תימן ואת עיראק וכל זה, זה מערכה אחת. המערכה השנייה היא המערכה על ארץ ישראל. ואני קורא לזה המערכה על ארץ ישראל, כי את המערכה הזאת אי אפשר להגדיר על ידי קו ירוק. אי אפשר להגדיר את זה על ידי תעודות כאלה ואחרות. בגדול, אותו סכסוך ערבי-ישראלי בין 100 שנה, שלבש צורות שונות בעקבות ההסכמים השונים שנעשו, אבל באמת באמת שאתה מסתכל על ההגיונות של המערכת הזאת, אם אמרנו שהמערכת הראשונה, ההיגיון שלה נורא ברור, רקטות, טילים, כלי טייס בלתי מאוישים, קומנדו על הגבולות, ההיגיון של המערכת הארץ ישראלית הוא גם מאוד ברור. ובמערכת הזאת נוצר היפוך יוצרות. כל מה שאנחנו עשינו בתחילת הציונות, ערבים עושים לנו. וזה לא מקרי. זה אחרי תחקיר עמוק, אחרי למידה משמעותית של האופני פעולה של הציונות, בחרו הפלסטינים יחד עם חלקים מערביי ישראל להשתמש באותם עקרונות של הציונות. אז אם אצלנו היה חומה ומגדל, אצלם יש חומה ומסגד. ומשתלטים על קרקעות בקצב שאי אפשר להבין אותו בכלל. וזה קורה בכל מקום. זה קורה ביהודה ושומרון, בשטחי C, זה קורה בנגב, זה קורה בגליל. זה קורה בגליל תוך השתלטות על, לאט לאט על יישובים יהודים.
והכל מתוכנן, שלא תבינו שזה כזה במקרה קורה, כן? זה מערכה שכוללת ניסיון לקעקע את הביטחון האישי של יהודים בכל מקום באשר הם. באיזה מקום היום בארץ ישראל יהודי בטוח? בלוד? ברמלה? באקו? בירושלים? בגליל? בנגב? איפה? עשינו סקר ממש לפני הבחירות, שאלנו את הציבור, תגידו, בואו תדרגו לנו מה הכי חשוב לכם. אתם הולכים עכשיו לבחירות, באמת, על מה אתם הולכים לבחירות? מה היו הטופ 2? אבל by far, כאילו, בהרבה מעל לאחרים. מה הכי חשוב? יוקר מחיה ו... וביטחון אישי. ביטחון אישי היה טיפה יותר גבוה אפילו מיוקר מחיה. אבל הם היו די צמודים. הפער בין יוקר מחיה וביטחון אישי לכל שאר הנושאים היה פער של 100%. אם 60% מהעונים לסקר ענו יוקר מחיה וביטחון אישי, 30% היה הנושא הבא. ככה פער. דת ומדינה, כל מיני דברים אחרים. אז הציבור מרגיש את זה. הוא מרגיש את הדבר הזה, הוא מרגיש שהוא לא בטוח. אני חווה את זה, אין יום שאני מקבל טלפונים מהנגב, מהגליל, כל מקום, כל מיני סוגיות שקשורות לביטחון אישי וכל מה שקשור בזה. וכמובן שיש פה גם מערכה לקעקע את צדקת הדרך שלנו, בכלל את החיבור שלנו. לארץ שלנו זה חלק, זה חלק מהעניין. אני אגיד לכם מה הבעיה עם המערכה הזאת. המערכה על ארץ ישראל, הבעיה שלה, וזה הדבר הכי מפחיד במערכה הזאת. תראו, המערכה האיראנית, הרקטות האלה, הטילים, וזה, יכול להיות שיום אחד יספוג את זה. אז יפלו פה 10,000 טילים או רקטות או מה שזה לא יהיה. לא נעים. נקום למחרת בבוקר, נבנה מחדש את המבנים שנרסו, הכל יהיה בסדר. מה שקורה לנו במערכה לארץ ישראל, לדעתי, זה קיומי ברמות שאפשר להבין את זה בכלל, וזה בעייתי, כי אנחנו לא מבינים שאנחנו במערכה. הם במערכה, אנחנו, הם משחקים מול שער ריק. זה כאילו הם משחקים רוגבי ואנחנו משחקים גולף, אנחנו לא על אותו מגרש בכלל. והבעיה היא שזה בגלל שזה לא עכשיו ירו עלינו 100 רקטות ואנחנו כזה וואו, ירו עלינו, אנחנו צריכים להגיב. פה פיסת קרקע, פה זה, פה פרוטקשן, פה מלא דברים קטנים כאלה שקורים כל יום. ניסינו, לפני שהלכנו לראש הממשלה, ניסינו, רגע, איך נסביר את זה? שמנו לו את התמונה של משל הצפרדיה. קוראים את המשל הצפרדיה? עם המים. אתם יודעים, זה לא בכך נכון ביולוגית, אבל לצורך העניין הסיפור זה שאם אתם לוקחים צפרדיה וזורקים אותה למים רותחים, אז כמובן צפרדיה תטוס החוץ הישר, כן? זה כמו לצורך העניין שירו עליך 100 רקטות במכה. אבל תכניס צפרדיה עכשיו למים קרים, ותתחיל לחמם אותם לאט לאט. באיזשהו שלב הצפרדיה תרגיש שהיא בג'קוזי, ותהיה מבסוטה. אבל יגיע רגע מסוים שהיא תתחיל להתבשל, וזה מה שקורה לנו. חלקנו חושב שעדיין שהוא בג'קוזי, חלק מרגישים שהם כבר מתחילים להתבשל, אבל אנחנו בתוך הצנצנת מים הזאת. אנחנו לא קופצים החוצה. ואנחנו לא באים ואומרים, תקשיבו חבר'ה, יש פה אירוע. אני זוכר שבני גנץ בממשלה הקודמת, שהוא היה שר ביטחון, יום אחד הוא, לא זוכר באיזה הקשר, הוא קם ואמר, בקצב שהדברים קורים כרגע, תוך 10-15 שנים, אנחנו מתכנסים בין גדרה לחדרה. התכנסות שלנו בין גדרה לחדרה זה הסוף שלנו. אין לנו קיום. וזה מערכה שאותנו הביטחוניסטים, מאוד מאוד מטרידה, ובאמת אחד האתגרים הגדולים זה איך אתה יוצר מודעות למדינת ישראל שזו מערכה קיומית שצריך לטפל בה.
אז לאט לאט, אנחנו לדוגמה סופר מעורבים בהקמת המשמר הלאומי. אתם יודעים שיש עכשיו ועדה שעבדה על הדבר הזה. מתוך 6 חברים בוועדה, 4 הם חברי התנועה, וגם יושב ראש הוועדה. אם יישמו את מה שהוועדה הזאת החליטה, אולי עוד כמה שנים נהיה במקום אחר, אבל כרגע אנחנו באתגר מאוד מאוד גדול. המערכה השלישית היא מערכה שמדורגת מאוד נמוך בציבור הישראלי, אבל היא מערכה מאוד מורכבת ומסוכנת לעם היהודי ולמדינת ישראל, והיא המערכה לדלגיטימציה. מי מוביל דרך אגב את הדלגיטימציה כנגד מדינת ישראל בעולם? עוד השמאל הישראלי. אוקיי, עוד? אוקיי, אז אני מציע שאחרי זה תעשו גוגל BDS, כנסו לאתר של ה-BDS, תגללו עד הסוף למטה, ותראו מי עומד מאחורי ה-BDS. מי שמנהל את כל מערכת הדלגיטימציה נגד מדינת ישראל זה הרשות הפלסטינית, זה הפלסטינאים. זה בעצם, איך קראו לזה במשרד לעניינים אסטרטגיים? מחבלים בחליפה. זה הבנה שנוצרה בזמנו שהפלסטינאים צריכים לחלק את המאמץ שלהם נגד מדינת ישראל לשני מאמצים. אחד למאמץ הטרור, שמובל על ידי החמאס, ג'יהאד איסלאמי, חלק מהמרכיבים הצבאיים של הפתח. והמאמץ השני הוא מאמץ במגרש של הדלגיטימציה, והם בנו מערך שלם, שכמובן יש המון גופים ואנטישמיים ומוסדות בינלאומיים, שנורא שמחים להצטרף למאמץ הזה, אבל בסוף מי שמזין אותו, מי שמביא את החומרים, מי שמוביל הכל, זה הפלסטינים. לכן כשמדברים דוגמה על הרשות הפלסטינית, מה המשמעות שלה ומה הסיכונים שבה, והעובדה שהיא משלמת מיליארדים למחבלים, והעובדה שהיא מסיתה במערכת החינוך, היא גם מובילה את כל הדלגיטימציה נגד מדינת ישראל, ובספר אני דרך אגב אפרט את זה לפרטי פרטים, גם איך היא עושה את זה. ודרך איזה מוסדות ואיך הם פועלים. לא מספיק אנשים מכירים את הסיפור הזה. הרבה אנשים אומרים BDS וזה נשמע להם כאילו זה משהו אחר, לא קשור. הם שם, זה בחול, זה לא, כאילו לא קשור לפלסטינים. תראו, אנחנו נוטים במערכה הזאת נגד הדלגיטימציה להתמקד בשני דברים שהם מאוד מטרידים את ישראל, אבל הם לא הכי חשובים. אחד זה החרם, זאת אומרת, למנוע את המאמץ של הסנקשנס, החרם נגד מדינת ישראל. והדבר השני זה בית המשפט בהאג, ושלא יהיה לנו פה משפטים כפושעי מלחמה או מה שזה לא יהיה. אבל באמת, באמת, אם אתם שואלים אותי מה האפקט הכי גדול של הדלגיטימציה, המאמץ הזה מפרק לגורמים את העם היהודי. מפרק אותנו לגורמים, עושה שמות ביהודים בעולם, ובעיקר בארצות הברית ואירופה, ברמה שיוצרת מצב שיהודים מתביישים להיות יהודים, יוצרת מצב שמתנכלים להם באוניברסיטאות, יוצרת מצב שמאבדים אמון בצדקת הדרך שלהם. כי בעצם מה קורה לנו? בא הצד הפלסטיני ושם נרטיב מאוד פשוט ונקי, שקרי לחלוטין, אבל פשוט. Palestine will be free from the river to the sea. איפה היהודים בסנריו הזה? בסי, בים. נורא פשוט. Palestine will be free from the river to the sea. מה לא ברור פה? אוקיי, אני שואל שאלה. אתם עכשיו מגיעים, רואים בן אדם, אומר לכם, Palestine will be free from the river to the sea. מה אתם עונים לו? מה הסיפור שלכם? מה הנרטיב שלכם? מה הסיפור שלכם? מה אתם אומרים לו?
לא, תקשיב, זה חצי חצי. אה? שיקראו את התנ"ך בערבית. תרגם לערבית. בסדר, אבל מה אתה אומר לו? שתי גדות הירדן, זו שלנו וזו הירדן. צריך פה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה, הבעיה, אתם יודעים, אתם יודעים, הגענו לרמת טרלול כזאת, שאני זוכר, הזמינו אותי להרצות באיזה קהילה יהודית, אומרים לי, אתה יכול להרצות, אבל יש תנאי אחד. אצלנו בקהילה אסור להגיד יהודה וסמריה. אסור להגיד יהודה ושומרון. אתם יודעים שבהסכם החלוקה, הסכם החלוקה של האום, שהם רצו לחלק את ישראל למדינה ערבית, לא פלסטינית, כי אף אחד לא שמע על פלסטינים אז, ולמדינה יהודית, אז הם כתבו שהם נותנים לערבים את מה? את יהודה ושומרון, לא את הווסט בנק. זה כתוב אפילו באום. תראו, אנחנו מבולבלים, ואנחנו לא יודעים להפריד בין הערכים הבסיסיים שלנו לבין פתרונות מעשיים. זה שני דברים שונים. אתן לכם דוגמה. כשהיה כיבוש רומאי, כשהרומאים שלטו בארץ, אז היו בהפרש של 60 שנה, שני ענקים. אחד הרבי, היה רבי יוחנן בן זכאי, והשני רבי עקיבא. שניהם התמודדו עם אותה בעיה. כיבוש רומאי. בא רבי יוחנן בן זכאי, אחרי המרד הגדול, אחרי שבית המקדש נהרס, הסתכל על המצב, אמר נכון כיבוש רומאי, אבל אני לא חושב שאפשר להתמודד איתם כרגע, בוא נעזוב את ירושלים, בוא נקים ישיבה ביבנה, בוא נבנה את עולם התורה ביבנה, זה הפתרון שהוא מצא לבעיה. פתרון זמני. כן, אבל זה מה שהוא דה פקטו עשה, עד סוף ימיו. בא רבי עקיבא, הסתכל בדיוק על אותה בעיה. אמר, יש פה כיבוש רומאי, יש רק פתרון אחד. צריך למרות בהם. 60 שנה אחר כך. כן, 70 שנה אחר כך. במרד בר כוכבה. הרוח החיה של מרד בר כוכבה. אפרופו שני המרידות האלה, אם יש ילד אחד בכיתה של 40 ילדים, שיודע להגיד שהיו שתי מרידות ומה זה מה וזה, וואלה, זה לא קורה. אולי בציונות הדתית זה קורה, לא בתיכון חילוני. היו 10 מרידות. כן, זה היה גדולות. האם אפשר לחשוד לרגע שרבי יוחנן בן זכאי או רבי עקיבא לא היו במושגים שלנו ציונים 100%? מה, הם לא ידעו למי הארץ הזאת שייכת? ברור שכן. אבל הם פרקטית, היו צריכים באותו רגע לתת פתרון. נתנו פתרון. הבעיה שלנו כעם זה שאנחנו מערבבים בין הערכים שלנו לבין פתרונות. בצורך העניין, אם בן אדם חושב שהפתרון הנכון, לדוגמה, זה לסגת בחלקים מיהודה ושומרון או מכל יהודה ושומרון, אז הוא חושב שעכשיו הוא צריך לסנות יהודה ושומרון, להתנקר להיסטוריה שלו, לסנוע מתנחלים, לשכוח את כל המורשת שלו, להגיד ששילה לא מעניין אותו, ומזבח יהושע לא מעניין אותו, ובית אל לא מעניין אותו, וקבר האבות שלו לא מעניין אותו. למה? כי הוא חושב שזה הפתרון. אין לנו שום דרך להתקיים ולהמשיך לקיים קיום יהודי בלי חיבור של 100% לאתוס היהודי ציוני שלנו. הציונות והיהדות זה ערך שלם. אי אפשר לפרק אותו. אתה לא יכול לפרק את ההיגיון הזה. כמו שהפלסטינים, לא משנה כמה הנרטיב שלהם שקרי, אי אפשר לפרק אותו. The Palestine will be free from the river to the sea. זהו. אנחנו עם ישראל וזאת ארץ ישראל. זהו. מה לא ברור? מה יש להסביר פה בכלל? מה אני צריך להסביר את זה בכלל? אחרי זה, בעיות, יש פה בספר, תקשיבו, 4 פתרונות מדיניים, בסדר? דרך אגב, שאף אחד מהם לא מסכל את הקיום ואת הביטחון של ישראל לדורות. ויחד עם זה, נותן פתרונות מדיניים. אבל בחיים אני לא אגש לפתרון. בחיים אני לא אגש לפתרון. מתוך מקום של חוסר צדקת דרך.
ולא כסיסמה, אמיתית, צדקת דרך. אמונה שלמה שארץ ישראל היא שלנו. לא בכאילו, ארץ ישראל היא שלנו. עכשיו בואו נדבר. עכשיו תראו, אני אמרתי לכם, אנחנו מרצים הרבה במכינות, ובגלל שאני יש לי המון פתרונות מדיניים, אז נורא אוהבים אותי, להזמין אותי לדבר על פתרונות. כי מי לא רוצה לשמוע פתרונות, נכון? זה מעניין. אז אני בא להרצות, בא להרצות במכינות, וכולם מחכים, במתח. וואו, מה פתרון? פתרון, תן לנו פתרון. אני אומר להם, אין בעיה, אני אדבר על פתרונות, אבל אני לא יכול להתחיל לדבר על פתרון, כי אני לא בטוח שאנחנו מסכימים על הבעיה, איזה בעיה אתם רוצים לפתור? כתבתי פה מאחורה בספר, שהדיון הקלאסי פה למעלה, שהדיון הקלאסי בין שני ישראלים, הוא ויכוח על הפתרון הנכון לבעיה ששניהם מעולם לא הגדירו ומעולם לא הסכימו עליה. אני בכלל לא בטוח שאנחנו מסכימים על הבעיה. מה אתם רוצים לפתור? אם נשאל מה הבעיה, נקבל פה 10 תשובות שונות. אז איך אפשר לדבר על פתרון אם אנחנו לא מסכימים על הבעיה? ואז אני אומר להם, תראו, אני יכול לדבר על הבעיה, אבל אין טעם להתחיל לדבר על הבעיה, אם אנחנו לא יודעים להגדיר, עוד לפני שאנחנו מדברים על מישהו אחר, מה התנאים הנדרשים לקיום שלנו? אתם חושבים שאתם יודעים מה התנאים הנדרשים לקיום שלנו לעוד 1,000 שנה? לא בטוח שאתם יודעים. חשבתם על זה פעם? דנתם על זה ברצינות? חקרתם את זה? בהסתכלות 1,000 שנה קדימה? מסכים איתי שאתה לא יכול... נגיד יש לך עסק, אתה רוצה עכשיו לנהל מסע ומתן עם עסק אחר. מה, אתה הולך למסע ומתן שאתה לא יודע מה היעדים שלך, מה המטרות שלך, מה החזון שלך, מה הקווים האדומים שלך? אם אתה אין לך קווים אדומים, איך אתה הולך לדון? על מה אתה דן? אין למדינת ישראל קווים אדומים, אין חזון, אין כלום. לסטארט-אפ יש חזון. בן אדם מקים סטארט-אפ, עוד אין לו כלום, יש לו מצגת, כבר כתוב לו חזון, מטרות, יעדים, יש לו קווים אדומים. אנחנו עם כמעט 4,000 שנה, אין לנו כלום. זה הזיה. ואז אני אומר להם, תראו, אני יכול לדבר איתכם על הקווים האלה. הם כתובים פה דרך אגב. יכול להיות שהם נכונים, לא נכונים. יכול להיות שהם נכונים לכרגע, ובעוד 20 שנה יצטרכו לכתוב ספר חדש עם קווים חדשים. אבל בואו נדון על זה. אבל לפני שאנחנו שמים קווים, כדאי שנדע מי אנחנו. ופה אנחנו חוזרים עם הצעירים לבסיס. בואו נדבר על מי אנחנו. מה זה להיות יהודים, מה זה ציונות, מה זה ארץ ישראל, מה זה בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. דברים שאולי לחלק מהמבוגרים נראים ברורים, ולצעירים זה לא ברור בכלל. אין סיכוי להילחם בדה-לגיטימציה בלי שאנחנו נעמוד כעם, שהערכים שלנו שלמים ומוחלטים. אם אין לך ערך מוחלט, אין לך סיכוי. כי המאבק הוא מאבק של רצונות. ומה אומרים על רצון? מה המשפט היהודי המפורסם על רצון? אין דבר העומד בפני... אין. הרצון זה הכוח הכי חזק ביקום. אין ביקום שום כוח יותר חזק מהרצון. כשהרצל החליט שהוא מקים מדינה, הוא היה חמוש רק בדבר אחד. רצון. ועם רצון הוא יקים מדינה. אבל מה שמתדלק רצון, מה שמתדלק רצון זה צדקת דרך. אם אין צדקת דרך, אז אין מה שמתדלק את הרצון. הרצון נוצר מזה שיש לך איזושהי צדקת דרך, ואתה רוצה ממש אותה. זה לא סתם, ואני מזכיר את זה בספר, שהייתי רלה של בוגי, והוא הבין את זה בלחימה בחומת מגן, כשהוא סיים את התפקיד שלו בתר אמת, הוא נפרד מכל היחידות, ולכל יחידה הוא הביא תמונה עם השיר של נתן אלתרמן בפנים, אז אמר השטן. מכירים את השיר הזה? זה שיר נבואי מדהים בשביל משורר שחי 200 שנות ה-30 של המאה הקודמת, ו... אומר נתן אלתרמן כותב, אומר אז אמר השטן, הנצור הזה, הוא מתכוון לעם ישראל, איך הוא חל לו? איתו כישרון המעשה, היכולת, אתה יודע, מתאר את כל התכונות המדהימות שיש לעם ישראל.
ואז הוא אומר, רק זאת עשר. הקהה מוחו ושכח שאיתו הצדק. וכמו שחברו שמיים מימה בירותם אותו, בא לממש את זממו. הוא אומר, אני לא צריך לעשות כלום. אני רק צריך לעשות דבר אחד, ליטול מהם את תחושת הצדק. זהו, בזה נגמר העניין. ואם אני הייתי צריך להגיד לכם עכשיו איך, נגיד מקום המדינה להיום, איפה אנחנו נמצאים בתווך הזה, הקמנו מדינה עם 90% רוח ו-10% חומר, וכשמלחמת השחרור הסתיימה ושחררנו את הנגב ואת הגליל, וגם דרך אגב חצי מסיני, באו האמריקאים לבן גוריון, אמרו לו, אתה עכשיו נסוג מהנגב ומהגליל ומסיני לקווי החלוקה. עומד בן גוריון, שאחראי על מדינה כלום של כלום, 600,000 יהודים השני מהשואה, ואומר להם לא. אני מוכן לסגת רק מסיני, לא נסוג לא מהנגב ולא מהגליל. אומרים לו, לא? אין בעיה. אמברגו. אתם יודעים מה זה אמברגו למדינה שרק סיימה את מלחמת העצמאות, וששבע צבאות מקיפים אותה? שאומה כמו ארצות הברית שהטילה שתי פצצות אטום 3 שנים לפני זה, או 4 שנים לפני זה, אומרת לנו שהיא מטילה עלינו אמברגו? והבן אדם לא מתכופף. היום את פאקינג חלן אחמר אנחנו לא מסוגלים לפנות. אבל לעמוד מול האומה האמריקאית, בן גוריון היה מסוגל. למה? כי היה רוח. אז אנחנו עברנו מ-90% רוח ו-10% אולי חומר, לרגע מכונן בששת הימים שהחומר והרוח נפגשו באיזשהו פיק ייחודי שהביא לנו את הניצחון בששת הימים. והיום אנחנו אולי 90% חומר ו-10% רוח, וזה חוזר לפרדוקס שאמרתי לכם בהתחלה. עם זה לא מנצחים. לא מנצחים. לא מנצחים בלי רוח. ומה שקורה לנו, אני אומר לכם שכל מה שקורה פה במדינה עכשיו, כל הטרלול הזה, כל הבלגן הזה, כל מה שאנחנו חווים קשור למה שאני אומר עכשיו. קשור לזה שכשהעם מאבד את המצפן שלו, את המצפן היהודי ציוני שלו, והוא מתחיל לשוטט בכל מיני מקומות, שם מתחיל הבלגן. אנשים פשוט מחפשים משמעות, ומוצאים אותה בכל מיני שדות אחרים, והם מתחברים לכל מיני עניינים. וזה יוצר מומה ומבולקה, גם פה בארץ וגם בעולם היהודי, וזה בסוף מביא אותי למערכה הכי גדולה, שהיא הלב, היא הבסיס להכל, ליכולת שלנו להתמודד מול האיראנים, ליכולת שלנו לנצח את המערכה בארץ ישראל, ליכולת שלנו להכריע את המערכה לדה-לגיטימציה, כי כל המערכות האלה שתיארתי, הן מערכות עם אויב חיצוני. הדה-לגיטימציה יש בזה אויבים חיצוניים, יש אנטישמים, יש BDS, יש פלסטינים, האיראנים והפרוקסי שלהם, הערבים בארץ ישראל, בין אם הם פלסטינים או ערבים ישראלים או בדואים. המערכה הכי קשה היא אנחנו. היא המערכה שלנו עם עצמנו. זה היכולת שלנו כעם לאסוף את עצמנו ולהתלקט סביב הערכי יסוד שלנו, וללמוד לעשות מה שאמרתי, להפריד בין הערכים המוחלטים שלנו לבין דיון פרקטי על סוגיות פרקטיות. בין אם זה הסכסוך הישראלי-הפלסטיני, דרך אגב, ובין אם זה על מה בדיוק האיזון הנכון בין הרשויות. יש לנו פה אתגר. אתגר מאוד מאוד גדול, אבל כמו כל דבר בחיים, אתה קודם כל צריך לדעת להגדיר נכון את הבעיה. ואני לא חושב שמה שתיארתי לכם כרגע, יש הרבה גורמים שמבינים את הגדרת הבעיה, כמו שאני מסביר לכם אותה עכשיו. עם המערכות האלה ועם מה צריך לעשות איתם ומאיפה צריך להתחיל. בזה אנחנו תנועת הביטחוניסטים מתעסקים. זה מישור התעסקות דרך אגב שהוא במישור אחר לגמרי מכל מה שאתם רואים כרגע בתקשורת, בזה וביבי ולא ביבי ופוליטיקה. זה לא מעניין אותנו בכלל הדברים האלה. זה לא מעניין אותנו כי שום דבר ממה שקורה
כל המערכות האלה שתיארתי אותן, הם הרבה מעל העניין הזה. הם הרבה יותר גדולים מזה. והם לא התחילו עכשיו, ולא בממשלה הזאת, ולא בממשלה הקודמת, וגם לא בזו שלפניה, ולא גם חמש לפניה. זה מגמות של הרבה מאוד שנים, שעבר המון ממשלות, ושזה ממשיך לקרות, לא משנה איזה ממשלה הזאת. זה משהו הרבה יותר גדול. והוא נוגע לכולנו. ובסוף ברור שכל בעיה צריך בסוף שיהיה לה איזשהו תרגום מדיניות ועשייה פוליטית. אבל באמת, באמת זה לא... אנחנו לא עוסקים בתרבות האשמות. ההוא, וזה כי זה, וההוא, והפוליטיקאי, זה לא מעניין. חבל לבזבז את הזמן על האשמות. צריך פשוט לעשות. ולעשות, ואני חייב לומר ש... אחד הדברים היפים והסיבה שכל כך הרבה אנשים מצטרפים לתנועה זה שבאמת זה נותן מענה לחוסר אונים. כי אני לא יודע כמה פעמים אתם הסתובבתם והרגשתם חוסר אונים אל מול המציאות. שמה, מה לעשות? מה, איך, לאן לנתב את האנרגיות? מה, איך אפשר לעשות שינוי? ואפשר לעשות שינוי. אפשר לעשות שינוי במגרש באמת החינוכי, התודעתי, בקידום מדיניות בתחומים מסוימים. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. באמת א', לדעת להמשיג נכון את האתגרים, וממש יום-יום להתעסק איתם ולקדם את העניין הזה. זהו חברים, עד כאן, ואני אשמח מאוד לשאלות. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.